שלום לכולם. כנראה שהתרגול הקודם היה מוצלח כי הועלתם בטובכם לחזור ואני שמח על זה. אנחנו בתרגול מספר 2 בסדרת התרגולים החדשה, שהמטרה שלה היא לכסות נושא בין הנושאים העיקריים של הקורס, מתוך הדגשים והכוונות שרלוונטיים בין היתר למטלות הבית. אנחנו בתרגול מספר 2, ניתן הקדמה ומבוא ותרגול מקדים למטלה 2, שעוסקת בחישובי ערך עתידי. אז זה מה שאנחנו נעשה, ואנחנו נחלק את הדיון שלנו, חבר'ה, לשני חלקים. החלק הראשון יעסוק בסוג החישובים הבסיסי ביותר בערך עתידי. בגדול, מהו הסכום העתידי שייווצר, כולל צבירת ריבית בעצם, עבור או בגין הפקדה או תזרים מזומנים יחיד. יחסית יהיה פשוט. החלק השני, חלק ב', הקצת מורכב יותר, יעסוק בסיטואציה שבמסגרתה המטרה שלנו היא לחשב ערך עתידי של סדרה. סדרה של תזרימים, סדרה של הפקדות, איך מטפלים בה, בהתחשב בעובדה שכשיש סדרה, אז כל הפקדה או כל תזרים צובר ריבית פרק זמן שונה עד פדיונו. אז זה יוצר דיון מסוים שאנחנו ננסה להתמודד איתו. בתור התחלה, כאמור חלק א', בבקשה, ערך עתידי של סכום יחיד. בחישובי ערכים עתידיים של סכומים יחידים בעיקרון, בבסיס, יש לנו שני סוגים שהם במקור נובעים מאותו מקום. הסוג הראשון הוא חישוב ערך עתידי של סכום יחיד כאמור, בכך אנו עוסקים, כשהריבית קבועה. והסוג השני של החישובים רלוונטיים לחישוב ערך עתידי של סכום יחיד כשהריבית משתנה. כך או אחרת, בכל מקרה שבו מחשבים ערך עתידי של סכום יחיד, בסך הכל כופלים את הסכום בגינו נצבר את הריבית, בעצם את הסכום שאותו רוצים לעתד, באחת ועוד הריבית. האחת מייצג את הקרן והאר את הריבית. אז יש לכם את הנוסחאות בקובץ שכמובן גם יועלה לכם לאתר, אבל אנחנו ניגש מיידית לשאלות שבתוכן ננסה ליישם את הנוסחאות, תוך כדי חזרה מסוימת עליהן לפי הצורך. בואו נראה את השאלה הראשונה. מספרים לנו בשאלה הראשונה על משקיע שהפקיד 50,000 שקלים בתוכנית חיסכון. תוכנית החיסכון הזו, כך נתון, מניבה 10% ריבית בשנה הראשונה, 5% ריבית בשנה השנייה ו3% ריבית בשנה השלישית. ומה שאנחנו רוצים לדעת זה מה הסכום הכולל שיצטבר בעתיד בתום 3 שנות החיסכון. אז אין ספק שמדובר כאן בשאלת ערך עתידי. באופן כללי המטלה והנושא הוא ערך עתידי, אבל כשאתם תתקדמו בחומר חשוב לסגל לעצמכם את דפוס המחשבה המתאים. כאן מדובר בערך עתידי באופן כללי בגלל שהמטרה שלנו היא לתרגם סכום מסוים בהווה, שבעצם מופקד כרגע מבחינתנו, לסכום עתידי שמשקף גם, חוץ מהקרן, גם את צבירת הריבית. אז ערך עתידי, כי אני רוצה לדעת מה יהיה לי בעתיד, בעקבות הפקדה ספציפית בהווה. השאלה הבאה שאני שואל את עצמי, אחרי שאני מבין שהמטרה היא לדעת ערך בעתיד, ערך בעוד 3 שנים, זה לדעת מה סוג החישוב. האם מדובר כאן בחישוב ערך בעתיד של סכום יחיד, הפקדה בודדת, תזרים מזומנים בודד, או בערך עתידי של סדרה, שכוללת בעצם כמה הפקדות רציפות עם מאפיינים דומים. במקרה שלנו הניסוח אומר, משקיע יפקיד 50,000 שקלים בתוכנית חיסכון, וכל יתר הנתונים הם נתוני ריביות. במצב כזה, חד משמעית, מדובר בהפקדה של סכום יחיד. הפקדה מחזורית או בעצם סדרה תתאפיין במינוחים כגון בכל שנה, בכל תחילת חודש, או אפילו תציין את מספר ההפקדות בצורה מלאה. משקיע מתכוון לבצע 10 הפקדות במרווחים של חודש וכן הלאה. הפקדה שמצוינת כסכום יחיד היא באמת סכום יחיד, ולכן הנוסחאות המתאימות הן אלו של חלק א'. ערך עתידי של סכום יחיד
מחושב על בסיס אחת מבין שתי הנוסחות הבאות, ואני אעתיק אותן לכאן לשם נוחות. הנוסחה הראשונה שמתאימה לערך עתידי של סכום יחיד כשהריבית קבועה, היא זו שמוצגת בפניכם, AV שווה PV כפול 1 ועוד R בחזקת N. הנוסחה השנייה שמתאימה לחישוב ערך עתידי של סכום יחיד, אבל כשהריביות משתנות, היא הנוסחה שנראית קצת ארוכה יותר, נוסחה השנייה. השאלה, איזו מבין הנוסחאות רלוונטיות למקרה שלנו? ולצורך כך, אם אנחנו זיהינו שמדובר בסכום יחיד, הפקדה בודדת, לא בכל תקופה ולא מספר פעמים וכן הלאה, אז ההבחנה בין הנוסחאות תהיה לפי שיעורי הריבית, האם הם קבועים או משתנים. במקרה שלנו, די ברור ששיעורי הריבית הם, מה לדעתכם? אתם יכולות לענות לי? משתנים, יפה, שיעורי הריבית משתנים, זה נחמד. אם שיעורי הריבית משתנים, אז הנוסחה הראשונה בעצם מאבדת מיופייה בהקשר הזה. אני כרגע אולי אאפיר אותה, אחר כך אני אמחק אותה, היא לא רלוונטית לי. אני צריך את הנוסחה השנייה, ואני אגש ואני אציב בה. בעצם, יישום הנוסחה הזו, לא הגדרנו את הפרמטרים, אבל היא די אינטואיטיבית, כדי ליישם את נוסחת ערך עתידי של סכום יחיד בסביבת ריבית משתנה, אנחנו בעצם לוקחים את סכום התזרים שאותו רוצים לעתד, שאת ערכו העתידי אותו רוצים לחשב, הוא מסומן כ-PV או כ-C אצלכם במחברת, והסכום חד פעמי הוא 50,000. זה סכום ההפקדה היחידה הנתונה בשאלה. PV, סכום הפקדה שאת ערכה העתידי רוצים לחשב. את זה צריך לכפול באחת ועוד הריבית. R1 מייצג בעצם את הריבית הראשונה הנתונה. הריבית הראשונה הנתונה כאן היא 10%. ולכן אני כופל באחת ועוד הריבית הראשונה הנתונה 10%. אם אתם שמים לב ושמות לב, יש כאן גם מעריך. המעריך הזה יהיה רלוונטי בעיקר בסיטואציות שבהן הריבית המסוימת חוזרת על עצמה יותר מתקופה אחת. כאן זו תוכנית חיסכון שבה הריבית הזו של 10% תקפה רק תקופה אחת, רק שנה אחת בשנה הראשונה. אז אפשר או להשאיר בלי מעריך, או לייצג בכל זאת עם מעריך אחת, כדי לבטא בצורה מפורשת את העובדה שהריבית בשיעור 10% תקפה שנה אחת, תקופת ריבית אחת. צריך להמשיך ולכפול את זה באחת ועוד R2. R2 היא מן הסתם הריבית השנייה בסדר שקיימת, והריבית השנייה מופיעה כאן היא 5%. לכן אני אכפול את הביטוי באחת ועוד 5%. כדי לדעת אם יש גם פה מעריך רלוונטי, שוב אשאל את עצמי את השאלה, כמה תקופות ריבית של 5% יש בתקופת העסקה כולה? התשובה כאן זה שיש רק שנה אחת, רק תקופת ריבית אחת, שבה הריבית הזו של 5% תקפה. לכן חזקת אחת או בלי חזקה שזה אותו דבר. 3% בשנה השלישית, אני מעז לקצר, 1 ועוד 3%, גם זה בחזקת אחת, והתוצאה שאני אעלה לכם אחר כך בקובץ, היא בעצם הפתרון שלנו. אז זה בעצם יישום יחסית פשוט ופשטני של חישוב ערך עתידי של של סכום יחיד בתנאי ריבית משתנה. כדי להבין טיפה יותר טוב את הנוסחה הזו ואת מעריכי החזקה שלפעמים נצטרך להשתמש בהם, לפניכם שאלה 2. משקיע הפקיד 80,000 שקלים הפעם בתוכנית חיסכון שמניבה 6% ריבית בכל אחת משלוש השנים הראשונות, 5% ריבית בשנתיים העוקבות ו-4% ריבית בשנה לאחר מכן, שהיא השנה האחרונה בחיסכון שעם סיומה הוא נפדה. בעצם תוכנית חיסכון ל-6 שנים. 3 שנים ריבית מסוימת, שנתיים ריבית אחרת, ובשנה האחרונה שוב שינוי בריבית. גם כאן צריך לשים לב
מדובר בהפקדה או בתזרים מזומנים אחד ויחיד. למרות שמדובר כאן על הנבת ריבית בכל אחת משלוש השנים, לא מדובר כאן על הפקדה בכל אחת משלוש השנים. אז לשים לב לחידוד. כאשר מדובר על סכום הפקדה יחיד, תקופות סבירת הריבית לא משפיעות על העובדה שעדיין מדובר בערך עתידי של סכום יחיד. הפקדתי פעם אחת 80 אלף, וזה מה שצובר את הריביות, לא משנה כמה תקופות. לכן גם כאן מדובר בערך עתידי, ושוב, ערך עתידי של סכום יחיד, כשהריבית היא ריבית משתנה. ואנחנו רק צריכים לשנות את ההצבות שלנו בהתאם לנתונים בתרגיל הזה. למשל, ה-PV שמייצג את סכום ההפקדה, ובשאלה הקודמת היה 50 אלף, בשאלה הזו יהיה כמה? 80 אלף. הריבית הראשונה שמופיעה בשאלה שתיצבר בגין ההפקדה היא 6% ולא 10%, ובשונה משאלה קודמת, הריבית הזו של 6% תהיה בתוקף לא שנה אחת, אלא 3 שנים, מה שמוביל לצורך במעריך 3 בסמוך לריבית הזו. לאחר מכן, הריבית התקפה היא 5%, אבל בשאלה הזו היא לא תקפה רק שנה אחת או תקופת ריבית אחת, אלא שנתיים. ובתקופה האחרונה, או הריבית האחרונה היא 4%, היא כן תקפה שנה אחת בלבד, ולכן המעריך הרלוונטי עבורה הוא 1, ולא חובה לציין אותו. אז בדיוק כמו השאלה הקודמת, בהבדל קטן, שראינו דוגמה למצב שבו המעריכים שונים מאחת ואיך קובעים אותם. תשובות סופיות יהיו לכם באתר. שאלה 3. משקיע נדרש לבחור בין תוכנית חיסכון ל-4 שנים, שמניבה ריבית, ברשותכם אני קורא את זה בקצרה, כזו וכזו, לבין, ממשיך פה לקרוא, תוכנית חיסכון לאותה תקופה המניבה ריבית כזו וכזו. הפעם השאלה איננה שאלה מפורשת של קבע את הסכום העתידי, אלא עלינו לשפוט ממש איזו הצעה תועדף על ידי המשקיע. בואו נקדים ונאמר כמבוא שבשאלה שבה נדרש לבחור בין שתי חלופות השקעה, זה בעצם בכך מדובר, תוכנית חיסכון היא סוג של השקעה, נדרש לבטא את הערכים התזרימיים בתוכניות השונות במונחי אותה נקודת זמן. תיבחר ההשקעה בעלת הערך הגבוה יותר בנקודה זו. זה ניסוח קצת מסורבל, אבל אתם תודו לי עליו כשאתם תגיעו לשאלות מתקדמות יותר שמשלבות בין ערך נוכחי ועתידי וכן הלאה. באופן כללי כל הרעיון הוא שכדי לדעת מהי ההשקעה העדיפה, אנחנו רוצים במידה רבה לדעת מה יותר גבוה, מה נותן לי יותר. אבל אי אפשר לדבר על נותן לי יותר כשטווחי הזמן הם שונים. חייבים להביא את הערכים לאותה נקודת זמן. במקרה שלנו, יש לנו כאן תוכנית חיסכון. קצת קשה לי לבטא את ערכה הנוכחי, אני לא יודע כמה אני מפקיד, אבל אני כן יודע לחשב מה יהיה לי בסוף. מה יהיה לי בעוד 4 שנים? הטענה באופן כללי היא שאנחנו נעדיף את תוכנית החיסכון שתותיר אותי בתום 4 השנים נקודת הזמן המשותפת עם סכום גבוה יותר. בשאלה זו נעדיף את תוכנית החיסכון אשר מותירה אותנו בתום 4 השנים עם סכום גבוה יותר. עכשיו זה נכון שסכום ההשקעה לא נתון, אבל בכל מקרה כזה אפשר להניח ללא הגבלת כלליות
סכום השקעה מסוים, והסיבה היא שכל הנתונים הם באחוזים, ולכן הם יחולו באותו האופן ובאותה פרופורציה על סכומים באשר הם. נניח ללא הגבלת כלליות, אני מאוד אוהב להניח סכום הפקדה 100, ונקבל את הערך העתידי של שתי החלופות. יש לי חלופה א' בריבית משתנה, ויש לי את חלופה ב' בריבית קבועה. אז ללא הגבלת כלליות אני מניח שסכום ההפקדה 100. והשאלה הבאה שאני שואל את עצמי, זה האם יש כאן נתונים שמעידים על כך שמדובר בסדרת הפקדות, או שמדובר בהפקדה בודדת. במקרה שלנו, חבר'ה, דיברו אך ורק על שיעורי הריבית התקופתיים, לא דיברו על הפקדות בתחילת כל חודש, בתחילת כל שנה, לא דיברו על השקעה שהיא מחזורית, ובאמת בהיעדר נתונים על השקעה שהיא מחזורית, מדובר מבחינתנו בסכום יחיד ולא בסדרה. אז נתחיל מסכום יחיד, וסכום יחיד אומר, ניקח את אותו סכום הפקדה, את אותו תזרים יחיד, בהיעדר נתונים מחזוריים מפורשים, 100 במקרה הזה, זה ה-PV שלי, וכדי לדחוף אותו קדימה, לחשב את ערכו העתידי, כופלים אותו בעיקרון באחת ועוד הריבית. בחלופה א' לצורך העניין, שהיא חלופת הריבית המשתנה הזו, 10, 7 ו-3, הריבית הראשונה היא 1 ועוד 10%, והיא תקפה, לפי הנתון, רק בשנה הראשונה, לכן מעריך 1. הריבית השנייה היא 7%. והיא תקפה שנה אחת בלבד גם, בשנה השנייה. הריבית האחרונה ברצף בחלופת ההשקעה הראשונה היא 3%, אבל היא תקפה גם בשנה שלישית, גם בשנה רביעית, כלומר שנתיים, שתי תקופות ריבית, ולכן 2 יהיה המעריך. בחלופה ב', הסכום הנוכחי הוא אותו סכום. אנחנו רוצים לחשב את הצבירה לעתיד, ולכן נכפול באחד ועוד הריבית. הריבית היא 6%, וכמה תקופות ריבית היא תקפה? כל 4 תקופות. בעצם מי שעושה את זה בצורה הזו, או עושה את זה, רואה ששתי הנוסחאות של ריבית קבועה ושל ריבית משתנה במהות שלהן הן אותה נוסחה. פשוט ההצגה היא קצת יותר תמציתית כשהריבית קבועה ולכן יש רק מכפלה אחת. את הפתרונות כאמור אני אעלה לכם ובינתיים רק נאמר שהדרך לפתור את השאלה ברמת הקונספט היא לחשב את הערכים הללו ולבחור בתוכנית שמעניקה שתוצאת חישוב ערכה עתידי הוא הגבוה ביותר. אז בחירה בין חלופות בהחלט אפשרית על בסיס חישוב ערך עתידי של כל חלופה. בצורה הזו מביאים את הערכים למונחים של אותה נקודת זמן ובוחרים בגבוה. וזה הגיוני, מה שנותן לי יותר כסף באותו זמן עדיף. שאלה 4 מדברת דווקא על הלוואה. עליך או עלייך לפרוע הלוואה שסכום הקרן והריבית הצבורה בגינה יסתכם ב-100,000 ש"ח. זאת אומרת, 100,000 זה בעצם הסכום העתידי כבר.
הוא כולל את הקרן, הוא כולל את הריבית, הוא כולל הכל. זה ה-FV שלי שאותו אצטרך לשלם בעתיד. הפיראון הזה, שידרוש תשלום של 100,000, יחול במועד עתידי שהוא בעוד 6 שנים מהיום. לא ניתן לפרוע את ההלוואה בפיראון מוקדם, אבל לשמחתך או לשמחתך, קרוב משפחה העניק לך במתנה היום סכום כספי, שמספרים לנו שאם הוא יופקד לתקופה זו, 6 שנים, בריבית שנתית של 5%, אזי הוא יספיק לכיסוי מלא של מלוא התשלום הנדרש, הוא יספיק להפוך ל-100,000 בחלוף 6 השנים. ושואלים בעצם הפעם, מה הסכום הכספי שקיבלנו היום? ואני אחזור לרגע על מה שאמרנו קודם, כאשר מספרים לנו שבעתיד נצטרך לפדות סכום מסוים, הסכום העתידי הזה הוא ערך עתידי. אלא שאנחנו יודעים שערך עתידי בעצם גם אמור לשקף סכום מסוים בהווה בתוספת הריבית עליו. כאן אמרו לי שאם אני מפקיד סכום מסוים, הסכום שקרוב המשפחה נתן, שהוא בגדר נעלם, הוא לא ידוע, אני אסמן אותו כ-PV, Present Value, סכום מסוים שאני מפקיד היום, בהווה, צריך להיות סכום כזה שאחרי שהוא יצבור את הריבית, יגדל ויגדל בעקבות צבירת הריבית, במשך 6 שנים, אז הוא יאפשר לי לכסות את מלוא ההתחייבות, כלומר הוא יצטבר לסכום כולל שזהה לתזרים הנדרש של 100,000. ואיך נעשה את זה? נאמר, 100,000 זה בעצם צריך להיות שווה, לפי הנדרש, לסכום שאני מקבל בתוספת צבירת הריבית עליו. צבירת הריבית, אם היא 5%, מחושבת על בסיס מכפלה, באחת ועוד 5%, והמעריך צריך להיות מספר תקופות הריבית שנצברות, במקרה הזה 6. את המשוואה הזו ניתן לפתור על ידי כך שמחלקים את שני האגפים במקדם של PV, במקדם של הנעלם, זה, וכך בעצם נקבל שהתוצאה שלנו היא PV שווה, נחלק גם את אגף ימין בסכום הזה ואז הוא יצטמצם, גם את אגף שמאל בסכום הזה ואז הוא יהפוך להיות 100,000 חלקי מה שחילקתי בו 1 ועוד 5% בחזקת 6. זאת אומרת, הייתה לנו כאן משוואה של ערך עתידי, שהפעם הנעלם בה היה סכום ההפקדה הנדרש או בעצם הערך הנוכחי. משוואה כזו שהיא בעצם משוואה בנעלם אחד, אפשר לחלץ מתוכה את הנעלם הזה על ידי פישוט מתמטי. במקרה שלנו, חלוקת שני האגפים בסכום הזה. אפשר לעשות את זה בעוד שלב. לומר שהדבר הזה בעצם זהה לדבר הזה. וכאשר אני מחלק את שני האגפים באחד ועוד 5%, אני בעצם מקבל את הדבר הזה. ואז פשוט מצטמצם לי, בסדר? מה שעשיתי מפה לפה זה פשוט להפוך את סדר האגפים, לא עשיתי שום דבר. מפה לפה פשוט חילקתי הכל, גם את אגף שמאל וגם את אגף ימין, בביטוי הזה כולו. ולאחר החלוקה הזו, הביטוי הזה יצטמצם, והביטוי הזה נותר רזיז. וזו התוצאה. כן. בעצם PV שווה F.
כן, כן, כן. אני בכוונה לא מציג את זה בתור נוסחה של ערך נוכחי, כדי שיתאים לכם לתרגיל שעוסק בערך עתידי. כלומר, אתם אמורים לגשת לתרגיל הזה עם נוסחאות של ערך עתידי בלבד. לכן אני הלכתי בגישה הזו ולא בגישה של יישום משוואות ערך נוכחי. אוקיי, אבל זה מאוד פשוט באופן יחסי, באמת למעט הפישוט המתמטי שמי שרוצה יכול להתמודד איתו. ובאופן כללי, חשוב לזכור, הרבה מאוד שאלות, גם בחיים דרך אגב, לא רק בבחינה, הן שאלות שבהן הנדרש או הדבר שאותו אנחנו רוצים לדעת או לחשב, הוא לאו דווקא הפרמטר המרכזי, אלא איזשהו פרמטר אחר, למשל חישוב שיעור ריבית, חישוב סכום ההפקדה, חישוב מספר התקופות וכן הלאה. אז צריך תמיד לדעת איפה לשים את הנעלם ולהתמודד עם זה. נציג עוד דוגמאות עוד מעט. שאלה דומה לשאלה הזו היא שאלה מספר 5. היא גם מנוסחת בצורה טיפה יותר קצרה וידידותית. בכוונתך להפקיד היום סכום חד פעמי, שמה שהוא יאפשר לך לעשות זה למשוך בעוד 10 שנים סכום של 50,000 שקלים. הריבית השנתית היא 10% ואנחנו נשאלים לגבי הסכום שאותו צריך להפקיד. אמנם במקרה הקודם הסכום שנצבר 100,000 היווה החזר הלוואה, וכאן הסכום של 50,000 הוא בסך הכל הסכום שיפרע בגין איזשהו חיסכון. אבל בכל מקרה מדובר בצבירה עתידית על הפקדה יחידה היום, ולכן הנוסחה העקרונית היא אותה נוסחה. הטענה היא אותה טענה, אני רוצה לצבור ערך עתידי מסוים, במקרה הזה של 50,000, ואני רוצה לצבור אותו לא באמצעות סדרת הפקדות, אין כאן הפקדה שהיא בתחילת כל חודש, בתחילת כל שנה וכן הלאה, אלא הפקדה חד פעמית וזה הפעם מפורש. ההפקדה החד פעמית הזו תצבור ריבית שנתית בשיעור 10% במשך 10 שנים. ובעצם המטרה היא שההפקדה הזו בהווה תהיה בסכום מספיק גדול כדי שהוא יוביל לאחר צבירת הריבית לערך עתידי כולל של 50,000. גם הפעם בואו ננסה לבצע את תהליך הפישוט, אני אעשה אותו לאט. ראשית אני אומר, אני אעביר אגפים כדי שיהיה נוח לעין, זה לא חובה כמובן, אפשר לפתור את זה מהר יותר, מי שבבית רואה את זה בקלות. PV כפול 1 ועוד 10% בחזקת 6 שווה 50,000, זה פשוט היפוך הסדר, עדיין ללא חישוב. כעת ניתן לומר שבעצם אני רוצה להגיע ל-PV בלבד, ולכן אחלק את שני אגפים במה שמפריע לי, בביטוי הזה. אקבל בעצם את הביטוי הזה כולו, ששני אגפיו מחולקים בגורם שמפריע לי, שהוא 1 ועוד 10% בחזקת 6. אז בעצם המעבר מפה לפה הוא בסך הכל חלוקה של שני האגפים באותו גורם כדי לחלץ את ה-PV, ובאמת רואים שהמונה והמכנה כאן מצטמצמים היטב. אני נותר עם PV ששווה בעצם ל-50,000 חלקי 1 ועוד 10% בחזקת 6. וכאמור, פתרון בקובץ שאני אעלה לכם יהיה גם תוצאה מספרית. אוקיי. בעצם בשלב הזה אנחנו סיימנו לגמרי את הרעיון של חישוב ערך עתידי של סכום יחיד, גם בריבית קבועה, גם בריבית משתנה, וגם אגב חילוץ של ערכים שאינם נתונים
מתוך המשוואה הזו. תשימו לב שהתרגול שביצענו עד עכשיו מכין אתכם היטב, עקרונית, לפתרון כל השאלות שמוצגות כעת על הלוח בחלק התחתון. בעצם כל שאלה אחת, שאלה שתיים וגם שאלה שלוש סעיף ב'. לגבי יתר השאלות וגם שאלה שלוש א', אנחנו נראה אחרי הפסקה קצרה. נעשה כאן איזה קאט קטן, אתם לא תרגישו את זה בכלל כי יערכו אותי, אבל נשוב, בוא תצלם איזה, תראה להם אותי. חבר'ה, אנחנו נחזור, אל תדאגו, תמשיכו לצפות, אבל אתם יכולים גם בעצמכם, מגיע לכם אחרי ההמתנה הארוכה וההקשבה המייגעת הזו, להביא לעצמכם קפה. פנקו את עצמכם ונתראה עוד רגע. אז אנחנו נמשיך, מקווה שאתם רעננים, עוברים לחלק ב' בתרגול שלנו ממש, אנחנו מדברים כעת על חישובי ערכים עתידיים של סדרות. זה סוג של חישוב שברמה העקרונית הוא מאוד מאוד נפוץ. בהרבה מאוד מקרים בחיים אנחנו לא מפקידים פעם אחת ופשוט ממתינים, אלא חוסכים טיפין טיפין ולאורך זמן. כך זה בתוכנית חיסכון בתשלומים, כך זה בהפקדות שהן חודשיות בדרך כלל, לקרנות פנסיה, לקרנות השתלמות וכן הלאה, ולכן חשוב לנו לדעת כיצד לטפל במצבים שבהם ההפקדות אינן חד פעמיות, אלא נמשכות או מחזוריות שוב ושוב ושוב ושוב, מספר רב של תזרימים, תקופה ארוכה. אז בואו נראה מה מלווה אותנו בעצם בהקשר הזה. ראשית, אתם אולי שמים לב, ושמות לב בהתאם, שמדובר בחישוב של ברמה המתמטית הוא נראה מעט יותר מורכב. וזה בסדר שהוא נראה יותר מורכב, כי בעצם הנוסחה הזו של ערך עתידי של סדרה היא כבר תוצאה של פיתוח מתמטי מסוים שהוא נדרש לנוסחת סדרה חשבונית וכן הלאה. בקורס שלנו אנחנו ממש לא לומדים את הפיתוח, אלא לוקחים את הנוסחה בבחינת נעשה ונשמע. ורק חשוב להדגיש שני נושאים שמפילים סטודנטים רבים בהקשר הזה, אם הם לא מוטמעים עד תום, מיד במועד הלמידה. אז זה מבחינתי עכשיו הולך להיות מרכיב של בערך שתי דקות, שהוא חשוב יותר מכל התרגילים שיבואו אחריו. ושני המרכיבים הם אלו. ראשית, כשאנחנו מחשבים ערך עתידי של סדרה, היא חייבת להיות סדרה מסוג סרט קבוע. סרט, ראשי תיבות, סמך, רש תף, סימן מסחרי רשום שלי, תודה לכם. זה בעצם ראשי התיבות של סכום, סמך, ריבית, רש ותדירות. פרק הזמן בין תשלומים. שלושת הפרמטרים הללו, סכום, ריבית ותדירות התזרים, חייבים להיוותר קבועים לכל אורכה של הסדרה. אז ורק אז ניתן להכיל עליה את נוסחת חישוב הערך הסדרתי שאותה אנחנו מציגים כעת. ואם אתם תוהים מה לעשות עם סדרה שאיבריה שונים, או תדירותה, תדירות תזרימיה משתנה תדיר וכן הלאה, אז לצערכם נדרש יהיה לפרק סדרה תזרימית לא קבועה זו למספר רב של הפקדות בודדות, ולטפל בכל אחת מהן בנפרד. בכל מקרה, הנוסחה עצמה תקפה לסרטים קבועים, סכום קבוע, ריבית קבועה, תדירות קבועה, זו המגבלה הראשונה. ההדגש הזה הוא בדרך כלל הדגש שסטודנטים ואחרים מרבים לזכור. אין בעיה לזכור שניישם את נוסחת סדרה רק כאשר הכל קבוע. אבל יש עוד תנאי או עוד מגבלה קריטית מעין כמותה. בשונה מנוסחת ערך עתידי של סכום יחיד, שמובילה אותנו בדיוק לאן שנרצה, בהתאם למעריך החזקה שבחרנו, הרי שכאשר אנחנו מדברים על ערך עתידי של סדרה, אנחנו תמיד נגיע, לאחר יישום הנוסחה,
למועד תזרים המזומנים האחרון, למועד ההפקדה האחרונה. לא לאן שנרצה, לא למועד פדיון החיסכון, לא למועד פירעון ההלוואה, לא בהכרח למועד שרוצים. נגיע למועד התזרים האחרון בסדרה. ואם מועד התזרים האחרון בסדרה שאליו הגענו לא חופף לנקודת היעד בתרגיל, תידרש התאמה. בקיצור, ותכף זה כמובן יהיה ברור יותר בתרגילים, כשמדברים על ערך עתידי של סדרה, זה חייב להיות סרט קבוע, ומגיעים להפקדה האחרונה. זה חייב להיות קבוע, ומגיעים להפקדה האחרונה. ועם הסיסמה הגדולה הזו, אנחנו נתחיל לעבוד. שאלה מספר אחת בחלק ב'. יוסי החליט להפקיד בתום כל חודש ובמשך שנה סכום קבוע. המטרה היא שלאחר שנה יעמוד לרשותו סכום של 100,000 שקלים. הריבית החודשית היא 1% ושואלים מה הסכום הקבוע שיוסי צריך להפקיד. נשים לב, בעצם המטרה של יוסי היא לצבור ערך מסוים בעתיד, סכום של 100,000 בעוד שנה. אם המטרה היא לצבור ערך מסוים בעתיד, במקרים רבים, היישום הרלוונטי יהיה חישוב של ערך עתידי. אני רוצה להצליח לצבור FV ערך בעתיד של 100,000. האמצעי להגשים את המטרה הזו יכול להיות אחד מבין שני דברים. או הפקדה בודדת, יחידה, תזרים מזומנים יחיד, כמו שראינו בחלק א', או סדרה של הפקדות. סדרה של הפקדות תיקרא סדרה מבחינתנו, אם ורק אם היא מסוג סרט. כלומר, מספר רב של תזרימים, או לפחות יותר מאחד, שסכומם קבוע, תדירותם קבועה והריבית קבועה. נקרא את השאלה רגע וננסה להבין יחד האם מדובר כאן בסדרה ובפרט סדרה קבועה או בסכום יחיד. ניסוח השאלה הוא כזה שאומר שיוסי החליט להפקיד בתום כל חודש במשך שנה. הפקדה שהיא בתום כל חודש במשך שנה היא כמובן הפקדה מחזורית, היא כמובן סדרה. השאלה האם זו סדרה לצרכי הנוסחה, כלומר האם זו סדרה קבועה עם סרט, עם סכום קבוע, ריבית קבועה ותדירות קבועה. נתחיל דווקא מהסכום שצריך להיות קבוע. אמנם כאן הסכום עצמו לא נתון, צריך למצוא אותו, אבל כנתון הוא קבוע, ולכן עם המרכיב הזה אין בעיה. זו סדרה עם סכום קבוע כנתון. האם הריבית קבועה? כן. ביקשו ממני להניח לצורך החישוב שהריבית הנתונה היא ריבית חודשית ושיעורה 1%. אז הסכום קבוע והריבית קבועה כנתון. הדבר האחרון שנרצה לדעת זה האם התדירות קבועה. האם פרק הזמן בין כל שני תזרימים עוקבים זהה? במקרה הזה התשובה כמובן חיובית. יוסי מפקיד בתום כל חודש, מרווח הזמן בין תזרימים, תדירות התזרימים קבועה, חודשית. אם כך, אני רוצה לצבור ערך מסוים בעתיד, כאשר האמצעי העומד לרשותי הוא סדרת הפקדות מסוג סרט. למה? סכום קבוע כנתון, ריבית קבועה 1% חודשי, ותדירות הפקדות קבועה מדי חודש. סרט, סכום, ריבית ותדירות. הכל קבוע.
כאשר אני רוצה לעסוק בחישוב ערך עתידי של סדרה מסוג סרט, הנוסחה המתאימה היא הנוסחה הקצת יותר מאתגרת מתמטית, FV שווה, אני חוזר עליה, payment, שנקרא אצלכם לפעמים C, שהוא סכום ההפקדה הקבוע, payment, תשלום תקופתי, הפקדה, כפול אחת ועוד הריבית התקופתית, ריבית לפרק הזמן בין תשלומים, אם הסדרה חודשית נרצה ריבית חודשית, בחזקת M, כמו M&M הסוכריות חבר'ה, בחזקת M, אני אוהב לקרוא לזה M ולא N, כדי להבדיל בין ה-N של נוסחת סכום יחיד, שמשקפת את מספר התקופות, לבין M, M&M, בסדרה שמתארת מספר ההפקדות. חשוב מאוד לזכור, לא משנה איך תקראו לו, בנוסחת סדרה, מעריך החזקה ומספר ההפקדות, מספר התזרימים, לא בהכרח מספר התקופות, ואנחנו נראה אי זהות ביניהם בשאלות המשך. אז אחת ועוד הריבית בחזקת מספר התזרימים, כל זה חלקי הריבית. וכאשר אני מיישם, אני טוען את הדבר הבא, אין ספק שהערך העתידי שצריך להיצבר הוא 100,000. ואין גם ספק שה100,000 האלה מהווים את התוצאה שתיגרם כפועל יוצא מהפקדה בסכום קבוע שאותו אני לא יודע. יסמן אותו כ-X או פשוט כ-payment. סכום הפקדה לא ידוע, כשאני משתמש בו כסדרה, אז בעצם אני צריך לכפול אותו באחת ועוד הריבית התקופתית, כאן ההפקדות כל חודש, אני צריך ריבית חודשית, והיא 1% כנתון, בחזקת מספר התשלומים, בתום כל חודש במשך שנה יש 12 תשלומים במעריך, חלקי שוב, ריבית תקופתית, ריבית לתקופת תשלום במחנה, ההפקדות חודשיות, הריבית החודשית, 1%. טרם ניגשים לחילוץ, העברת אגפים וכולי, חשוב כבר עכשיו להפנים ולראות את התנאי השני. אם אתם זוכרים, דיברנו על זה ששימוש בנוסחה הזו דורש מודעות כבדה ותמידית לשני תנאים. האחד, שמדובר יהיה בסדרה קבועה מסוג סרט, והשני, שאותו רבים שוכחים, שחישוב הערך העתידי בצורה הזו מוביל לנקודת הזמן של ההפקדה האחרונה, של התזרים האחרון. זה שהסדרה סרט, להלן תנאי ראשון, כבר ראינו, אין בעיה. אבל מה לגבי התנאי השני? התנאי שאומר שאנו מגיעים, אגב החישוב, למועד ההפקדה האחרונה. אם אני מפקיד בתום כל חודש במשך שנה, ההפקדה האחרונה היא כנראה בתום החודש ה-12, בתום השנה. ולכן חישוב הערך העתידי בצורה הזו, תהה תוצאתו אשר תהה, מוביל אותי לתום השנה הראשונה. עכשיו אשאל את עצמי, האם תום השנה הראשונה, שאליה אני מגיע אגב יישום הנוסחה, זו גם נקודת הזמן הנדרשת, נקודת הזמן שבה חל הפיראון? במקרה הזה התשובה היא כן. ההפקדה האחרונה שאליה אני מגיע, אגב, יישום הנוסחה היא בתום השנה, וגם הפיראון הוא בתום השנה. במילים פשוטות, במקרה הפרטי הזה, יישום הנוסחה שלקח אותי להפקדה האחרונה, הוביל אותי לנקודת הזמן שאליה מלכתחילה רציתי להגיע. פה אין צורך בהתאמות. אנחנו נראה עוד מעט תרגיל שבו כן יהיה צורך.
כרגע חישבו על הרעיון הכללי, לבדוק שזה סרט ולזכור שהגענו לנקודת הזמן של ההפקדה האחרונה ואם היא מתאימה לנו. במקרה הזה היא מתאימה לנו, הפקדה האחרונה בתום שנה ומשיכה בעוד שנה. מפה רק נשאר לבצע את המהלך הנועז של העברת אגפים וחילוץ, כדי שיהיה קצת יותר נעים לעין מה שנעשה עבורכם כעת. נחשב את הביטוי הזה תחילה, כדי לקבל איזשהו מספר יפה, 1 ועוד 1 אחוז, בחזקת 12, פחות 1, פרט שולי מאוד וקריטי, רשמתי אותו למעלה אבל לא פה, חלקי R. אז 1 ועוד ריבית בחזקת 12 פחות 1 חלקי R. וקיבלתי שבעצם בהצבה אני מקבל שמדובר פה בפיימנט כפול 12.6825. זו התוצאה של ההצבה הזו. הצבה של הערך הזה במחשבון מובילה אותנו לביטוי הזה. אז לא עשיתי שום דבר חוץ מלהציב כאן את הערכים, וקיבלתי את הנוסחה הזו. הפעם, כדי לנטרל את המקדם הזה ולהישאר רק עם הפיימנט, אני מחלק את שני האגפים בביטוי הזה, וכך מקבל, בדומה באופן יחסי למקרה הקודם, פיימנט שווה ל-100,000 חלקי 12.6825. כאן אפילו ניתן איזשהו פתרון קצר. שבע שמונה שמונה חמש בקירוב רב. ומכל הסיפור הזה בואו נרשום גם את המסקנה המילולית. הסכום שיוסי יצטרך להפקיד בתום כל חודש הוא 7885, 7,885 שקלים, אם הוא עושה את זה בתום כל חודש, במשך שנה, כשהריבית היא 1%. ערך עתידי של סדרה ולבדוק שהסדרה סרט ולאן הגענו. מפה והלאה זה בעיקר טכניקה מתמטית יותר מאשר כל דבר אחר. נעבור בהדרגתיות לשאלה השנייה. משה החליט להפקיד בתחילת כל חודש במשך שנה סכום קבוע, כך שלאחר שנה יעמוד לרשותו סכום של 100,000 ש"ח. הריבית החודשית היא 1% ושואלים אותי, במצב הזה שבו ההפקדה היא בתחילת כל חודש, מהו הסכום הקבוע שעל משה להפקיד? המונח שמטריד רבים פה הוא תחילת חודש. ואת המצב הזה נוח ביותר להסביר באמצעות ציר זמן שאנחנו נוסיף כאן לפתרון. מה שאנחנו בעצם אומרים זה את הדבר הדי נחמד הבא. בדרך כלל כששואלים אתכם היכן על הציר יוצגו 10 תזרימים, רבים אומרים מ-1 עד 10, וזה די פשוט. זה בעצם המצב הטבעי הפשוט. והמצב הטבעי או הפשוט הזה מתאים לסיטואציות שבהן ההפקדה היא בתום כל חודש או בתום כל תקופה המצב הרגיל. כשההפקדה היא בתחילת כל תקופה, המשמעות היחידה היא שאנחנו נציב את ערכי התזרימים על הציר אחת אחורה ביחס למיקומם הטבעי. כלומר, בואו לרגע נציג ממש מצא את ההבדלים. להלן, הפקדה
בתום כל חודש במשך שנה, payment, 3 נקודות כמובן מייצגות שיש באמצע עוד payment-ים. זה תום חודש. תום תקופה, תום חודש במקרה הזה. ולעומת זאת, במקרה שלנו, כשמדובר בסדרת הפקדות שהיא בתחילת כל חודש, בעצם כל עברי הסדרה על גבי ציר הזמן זזים אחת אחורה ביחס למיקומם הטבעי. ובמקום לקבל תזרימים שמתחילים באחת ומסתיימים ב-12, נקבל לפיכך עדיין 12 תזרימים, זה אותו מספר תזרימים, אלא שהוא מתחיל ב-0 ומסתיים ב-11. בעצם, המיקום על הציר של תזרימי תחילת תקופה הוא תמיד אחת אחורה ביחס לתזרימי תום תקופה. אנחנו נמצאים כמובן במקרה של תחילת חודש, זה שמואר לצורך ההדגשה בצהוב. מה שסיפרו לנו זה בעצם הדבר הבא. המטרה היא שבתום השנה, שזה בעצם תום החודש ה-12, יעמוד לרשותנו סכום של 100,000. ובעצם יש פה טריק מסוים. הטריק בעצם נובע מכך שכאשר אנחנו מחשבים ערך עתידי של סדרה, ובמקרה הזה יש פה סדרה, חבר'ה, כי יש כאן סדרת תשלומים, וסדרת התשלומים הנחמדה הזו היא סדרת תשלומים קבועה, עם ריבית קבועה, עם תדירות קבועה, עם סכום קבוע וכן הלאה. שהפרמטרים של הסדרה הזו, לשם פשטות, אנחנו ננסה לעשות את זה קצת יותר נעים לעין, הפרמטרים של הסדרה הזו, של סדרת ההפקדות שמתחילה בזמן 0, שזו בעצם תחילת החודש הראשון, ומסתיימת בזמן 11, שזה תחילת החודש ה-12. הפרמטרים של הסדרה הזו כוללים payment בסכום לא ידוע, זה הנעלם שלי. הם כוללים ריבית, במקרה הזה ריבית חודשית, לפרק הזמן בין תשלומים. של 1%. ואני גם יודע כמה הפקדות, כמה תזרימים יש כאן, שימו לב. מספר התזרימים, מספר ההפקדות הוא 12 ולא 11. מדובר ב-11 חודשים. אבל בגלל שיש הפקדה גם בזמן 0, בסך הכל מספר ההפקדות היה ונותר 12 בתחילת כל חודש, במשך שנה, 12 מועדים של תחילת חודש, 12 הפקדות. זאת אומרת, עצם המושג תחילת חודש או סוף חודש לא משנה את מספר התזרימים. הוא משנה רק את המיקום שלהם על הציר. במקום 1 עד 12 זה יהיה 0 עד 11. כעת, עם ההצגה הוויזואלית הזו, שהיא מאוד חשובה כשהתרגילים מתחילים להסתבך, אנו שמים את פעמנו לחישוב עצמו. כמובן שמדובר כאן בערך עתידי, וכמובן שמדובר בערך עתידי של סדרה. הסדרה היא סרט, הכל קבוע. אני ניגש לנוסחה בשאיפה שהפעם לא אשכח שום ארגומנט מתמטי, שאומרת ש-EV של סדרה מחושב בתור payment
אשר מוכפל באחת ועוד הריבית בחזקת מספר התשלומים מינוס אחת חלקי הריבית. זו הנוסחה בצורתה הכללית. זו הנוסחה שמובילה אותנו למועד התזרים האחרון בסדרה. ננסה להציב את מה שאנחנו כן יודעים. הטענה היא שאנחנו כן יודעים שהסכום שאנחנו רוצים לצבור הוא 100,000. אין פה שאלה. בעתיד אני רוצה, בעוד שנה אני רוצה, 100,000. ולכן הצבתי במקום FV 100,000. לגבי הפיימנט, הרי שהוא לא ידוע, הוא הנעלם שלי, אז אני מותיר אותו כנעלם. הריבית, שהיא חייבת להיות ריבית תקופתית, ריבית לפרק הזמן בין כל שתי הפקדות עוקבות, היא 1% חודשית. והמעריך, שהוא מספר התשלומים, הזהרנו 12. הריבית היא כאמור 1%. התוצאה המתמטית של הפישוט פחות מעניינת אותי, יותר מעניין אותי שנזכור בנפשנו את התנאי השני. התנאי הראשון לשימוש בסדרה, תבדוק שהיא סרט. התנאי השני לשימוש בסדרה, תזכור לאן הגעת. כאשר בחישוב ערך עתידי של סדרה, אנו נגיע תמיד, תמיד, תמיד לנקודת הזמן של התזרים האחרון בסדרה, לנקודת הזמן של ההפקדה האחרונה. על גבי ציר הזמן שבנינו, שמתאים למקרה הזה, מהי נקודת הזמן של ההפקדה האחרונה? 11. זהו העיתוי של ההפקדה האחרונה. FV זה הסכום שיצבר, אבל התזרים הסדרתי האחרון הוא בתחילת 12, סוף 11. המשמעות היא שהצבה הזו לא מספקת אותנו, כי הצבה הזו מובילה אותנו ל-11. זה שונה מהתרגיל הקודם, שבו ההפקדה הייתה בתום כל חודש, ואז הגענו לתום חודש 12 וסיימנו. הפעם יש לי הפקדה האחרונה שהיא מרוחקת מנקודת היעד. ההפקדה האחרונה ב-11, המשיכה ב-12. המשמעות היא שאת הביטוי הזה כולו, שמובילני לנקודת הזמן של ההפקדה האחרונה להלן זמן 11, אני צריך לדחוף עוד קדימה חודש אחד מזמן 11 לזמן 12. הדחיפה הזו קדימה דורשת ממני פשוט לכפול באחת ועוד הריבית בחזקת מספר תקופות הצבירה או הדחיפה הנוספות. במקרה הזה אני רוצה לדחוף את התוצאה מהנקודת הזמן המיידית שהגעתי אליה, 11, לנקודת זמן 12. אני רוצה לדחוף את התוצאה של הנוסחה חודש אחד קדימה. ולכן המכפלה של הביטוי כולו הוא באחת ועוד הריבית, באחת ועוד 1%, בחזקת אחת, או אפילו לא לרשום את המעריך. מפה כבר אפשר לפשט. מאה אלף שווה למעשה. הביטוי היפהפה הזה, יישום הנוסחה של ערך עתידי של סדרה, ראינו תוצאתו קודם, נדמה לי ש-12.6825, אז payment, נשאר payment, כפול. במקום הביטוי הזה, אני מציב את תוצאתו המחשבונית, 12.6825, וכמובן, לא לשכוח את התיקון או את הדחיפה הנוספת קדימה, 1 ועוד 1% בכתיב מתמטי, זה 1.01, בכתיב עשרוני. יוצא מכך
שכדי למצוא את הפיימנט, עליי לחלק את שני האגפים במכפלה שאותה אני רוצה לנטרל. אני אקח את ה-100,000, והמכפלה שבה החלק שאותה אני רוצה לנטרל, היא הביטוי הזה. והפעם ננסה לתת לכם גם פתרון. 100,000 חלקי 12.6825 ומחולק גם ב-101, 7807 בקירוב. והמשמעות היא על משה להפקיד בתחילת כל חודש 7,807 שקלים בכדי לצבור בתום השנה סכום של 100,000 ש"ח. לוקח קצת זמן להטמיע את זה סופית, אבל חשוב לחזור על זה שוב ושוב. ערך עתידי של סדרה, מה נעשה? נבדוק שהיא סרט, נזכור שההגעה היא לנקודת ההפקדה האחרונה, ואם היא איננה מתאימה לנו, נוכל לדחוף עוד קדימה על ידי מכפלה באחת ועוד הריבית. במקרה הזה, הגענו למועד ההפקדה האחרונה שהוא תחילת החודש ה-12 ועל הציר זמן 11. נאלצנו לדחוף את התוצאה קדימה עד מועד הפירעון בזמן 12, ועשינו את זה על ידי מכפלה באחד ועוד הריבית. שאלה מספר 3. מוסד פיננסי הציע לך או לך עסקה במסגרתה תשלם בתום כל אחת מ-10 השנים הקרובות סכום קבוע. ובתמורה תקבל בחלוף 10 השנים סכום של 500,000 ש"ח. שואלים, מהי הריבית האפקטיבית השנתית הגלומה בעסקה? הפעם הרשו לי בבקשה להתחיל מציר זמן. אפשר לפתור את זה גם בלי, אבל חשוב לי להבהיר את ההבדל בין תרגילים כרגע, ולכן אני מפרט. המוסד הפיננסי הזה בעצם מציע לי מבחינת תזרימים, מבחינת הפקדות, לשלם בתום כל אחת מ-10 השנים הקרובות סכום קבוע והוא ידוע לי. עוד מספרים לי שבתום השנה העשירית, הווה אומר רגע קטן אחרי ביצוע ההפקדה העשירית, זה פשוט המשמעות הלשונית, ייפרע מיד החיסכון ונקבל 500,000 ש"ח. יש לי כאן סדרה שערכה העתידי ידוע. השאלה הגדולה היא כמובן האם מדובר בסדרה מסוג סרט. ואחרי השאלה הראשונה הגדולה הזו שאתם תעזרו לי להשיב עליה, נשאל עוד שאלה, לאן הגענו? אבל נתחיל קודם כל מהתנאי הראשון. התנאי הראשון ליישום חישוב ערך עתידי של סדרה הוא שיהיה מדובר בסדרה מסוג סרט. סדרה שסכומה קבוע, הריבית התקופתית בה קבועה, וגם התדירות, מרווח הזמן בין תזרימיה, קבוע. כאן אנחנו יודעים שסכום ההפקדה קבוע ללא ספק. הריבית, הגם שאיננה ידועה, אם דיברו על ריבית שנתית אחת, הכוונה היא שהיא קבועה. התדירות היא כמובן קבועה,
ומספר התשלומים, שגם אותו נצטרך לצורך הנוסחה, הוא 10. בתום כל שנה, 10 שנים. מצוין. עם ההצגה הצירית הזו, אנחנו ננסה לצאת לדרך. יש לנו כאן ערך עתידי של סדרה שהיא סרט. והערך העתידי של הסדרה הזו ידוע, 500,000. נתחיל בלחזור על הנוסחה של הערך העתידי של סדרה. EV שווה לפיימנט, כפול, קו שבר, אחת ועוד הריבית בחזקת מספר התזרימים, פחות אחת, חלקי הריבית. אנחנו כבר יודעים מה הערך העתידי. הערך העתידי הוא הסכום שיצבר בנקודת היעד, והוא 500,000. אנחנו גם יודעים שמדובר בסדרה מסוג סרט, ולכן מותר להציב בנוסחת ערך עתידי של סדרה. הפיימנט ידוע, אני מציב אותו, 37,000. 934, הריבית איננה ידועה, אבל למרבה השמחה, לפחות אני יודע את מספר התשלומים, המעריך 10 תשלומים. גם הפעם נוצרה פה בעצם משוואה בנעלם אחד, שיעור הריבית שניתן לחלצו. אלא שבשונה מהמקרים הקודמים, הפעם הנעלם נמצא בתוך סוגריים של ביטוי חזקה ממעלה עשירית. הקושי בלפתור אנליטית משוואות כאלו מבחינתנו מוביל לצורך באסטרטגיה אחרת. והאסטרטגיה האחרת היא הזדמנות נפלאה להציג לכם דרך טכנית נוספת לחישוב ערך עתידי. נרשום תחילה. בשל הקושי המתמטי לפתרון המשוואה, בפתרון המשוואה, נפתור בדרך חליפית שמתבססת על לוחות העזר הרלוונטיים לחישובי ערך עתידי. לוחות העזר הם לוח 2 ולוח 4, במקרה הזה לוח 2. בואו נשלוף אותו מהאתר ונסביר איך הוא עוזר לי ומה המשמעות שלו. לוח העזר נקרא באתר לוחות היוון, כאשר לוח 2 המסומן בכותרתו כ-Table 2 משקף ערך עתידי של סדרה, Future Values for Annuity, ולוח 4, שאתם לא רואים אותו כרגע, אבל הוא גם מופיע בגיליון, קשור לערך נוכחי של סדרה. אני לא רוצה לדבר עליו כרגע, אנחנו עוסקים בערך עתידי של סדרה. חבר'ה, נשנה את זה טיפה שיותר עקבי. כאשר אנחנו מדברים על חישוב ערך עתידי של סדרה, אנחנו יודעים שאנחנו רוצים לכפול את הפיימנט באיזשהו ביטוי מתמטי. אבל יש דרך נוספת. הדרך הנוספת אומרת, ניתן פשוט לכפול בביטוי מתמטי רלוונטי שנשלף, ערך מתמטי, שנשלף מתוך טבלת הערכים בטייבל 2. למה אנחנו מתכוונים? בואו נראה. אם אתם זוכרים וזוכרות, היו לנו קודם שאלות שבהן הפקדנו בכל שנה, בכל חודש, סכום מסוים, בריבית חודשית של 1%. 12 תשלומים,
בריבית חודשית 1%. בטבלה הזו, Table 2, העמודות מייצגות את שיעור הריבית התקופתית, ועמודת הפיריד מייצגת את מספר התשלומים, את M. במקום לכפול, רגע נראה את זה, בכל הביטוי הזה, 1 ועוד הריבית בחזקת M פחות 1 חלקי R, בהחלט אפשר לכפול את הפיימנט בביטוי המקביל מתוך הלוח. שימו לב, 1% ריבית 12 תשלומים, בחישוב מתמטי קיבלנו 12.6825, ואם ננסה לחלץ מהלוח ערך שמתאים ל-1% 12 תשלומים, נקבל 12.683, שזה כמובן אותו דבר, רק מעוגל. אם אני לא אגל את זה, אני אקבל את הערך המדויק. לצרכים שלנו בבחינה וכן הלאה, הערכים המעוגלים מלוחות היוון בהחלט מספקים אותנו, ולפעמים הם אפילו חיוניים. וכדי להבהיר עד כמה הם חיוניים במקרה הזה, בואו לרגע נחזור לשאלה שעל הפרק כרגע. בשאלה שלנו, שאלה מספר 3, אנחנו בעצם לא יודעים לחלץ את הריבית. ננסה לרשום את הנוסחה בצורה קצת אחרת. במקום לרשום את הביטוי הזה, נרשום payment כפול FVFA, Future Value Factor. חבר'ה, לא מדובר במשהו חדש או מורכב. הביטוי הזה בעיקרון אומר, אני יכול לשלוף את התוצאה המספרית של הביטוי הזה, לא רק מהנוסחה המתמטית, אלא גם באמצעות הצלבה של שורה ועמודה מלוח 2. זה כל מה שזה אומר. כשאני מציב את הערכים הרלוונטיים, אני מקבל בעצם את הביטוי הזה, R לא ידוע ויש 10 תשלומים. הטענה היא שעכשיו אפשר לבצע פישוט קטן. למה הכוונה? ננסה לחשב לא את ה-R בשלב הראשון, אלא אך ורק את הערך של ה-FVFA עצמו. כלומר, כל הביטוי שסימנתי כרגע בשחור, ננסה למצוא את ערכו. כדי למצוא את ערך הביטוי הזה, עליי לחלק את שני האגפים ב-37,934. בעצם אקבל 500,000 חלקי 37,934 שווה ל-FVFA R ו-10. תמיד אני מבצע את אותה פעולה במקרים הללו, תמיד כשאני רוצה לחלץ ריבית מסדרה, במקום הביטוי המתמטי אני מציב את הביטוי הטבלאי ומחלץ את כולו. זה בדרך כלל ידרוש גם פעילות של חילוק. כמובן שקיבלתי כאן שה-FVFA שווה למעשה למספר מסוים. מספר שהוא התוצאה של 500,000 חלקי 37,934. ‫13.181 בקירוב. ‫13.181 הוא התוצאה של הביטוי המספרי שנוצר. ‫כעת, לאחר שמצאתי את הביטוי FVFA כולו, ‫אני ניגש ללוח 2. זכרו את המספר הזה, 13.181. אנחנו מחפשים את הריבית שעבור 10 תשלומים תיתן לנו את ערך הפקטור, את ערך ה-FVFA, 13.181. ניגש ללוח 2. אני מחפש עבור 10 תשלומים, שימו לב לדרך עבודה, עבור 10 תשלומים מסמן את השורה,
אנו מנסים למצוא את אותו ערך של FVFA שערכו, כפי שקיבלנו, 13.181. אני מחפש עבור 10 תשלומים בלוח 2 את הערך הזה, ומקבל שהוא מתקיים עבור ריבית של 6% בדיוק. נעתיק את זה גם, שתוכלו לראות זאת בצילום מסך. ונרשום גם במלל. כעת, לאחר שידוע ערך הגורם FVFA עבור הסדרה הנדונה, נאתר אותו עבור מספר התשלומים הנכון, שהוא 10 במקרה הזה, ונבדוק עבור איזו ריבית הוא מתקיים. נגלה, ראו להלן, שעבור 10 תשלומים, ערך FVFA זה של 13.181 מתקיים עבור R שווה 6%. לכן זו התוצאה. באופן כללי וכטיפ, סוגי החישובים שבהם לא, בהרבה מקרים, או ברוב המקרים, לא נשתמש בנוסחה המתמטית, אלא באמצעות חישובי פקטור מטבלה, יהיו במקרים שבהם נרצה למצוא את מספר התשלומים, M, או את הריבית, R. כי שני הארגומנטים האלה, גם M וגם R, הם קצת מורכבים לחילוץ מתמטי. M זה מעריך חזקה, אז מראש הוא דורש מאיתנו לוגריתמים וכן הלאה, ואנחנו מעוניינים להימנע מכך. והריבית היא בחזקת M, אז זה שוב ביטוי קצת מורכב. אז בחילוצים של ריבית בסדרות, בחילוצים של מספר תשלומים בסדרות, בדרך כלל זו הדרך שבה נפעל, נחשב את ה-FVFA כולו ונפעל לאיתורו בטבלה 2. ואם זה לא שקל לחלוטין, למרבה השמחה יש לנו עוד שאלה מאוד דומה. שאלה 4 גורסת בפניי כך. מוסד פיננסי הציע לך עסקה במסגרתה תפקיד לתוכנית חיסכון בתחילת כל חודש, 1,409 שקלים. הריבית החודשית היא 1% ואת הסכום שנצבר ניתן למשוך חודשיים אחרי ההפקדה האחרונה. כאשר גם במהלך חודשיים אלו, נמשכת כמובן צבירת הריבית. הפעם שואלים לא מהי הריבית, אלא מהו מספר ההפקדות בסדרה הזו שיאפשר לי להגיע ל-50,000 שקלים. כאשר כבר מראש אנחנו יודעים, יש כאן סדרה, היא כנראה סרט, חילוצי ריבית או הפקדות בסרט דורשת שימוש בדרך כלל בטבלה, טבלה 2, ולא בנוסחה מתמטית. אבל בואו נראה את זה בדיוק. תחילה נציג את כל הנתונים על ציר מתאים, שיהיה לנו נחמד וויזואלי. המוסד הפיננסי הנחמד שלנו הציע לנו עסקה במסגרתה נפקיד בתחילת כל חודש. אז מתי מתחילות ההפקדות? אפס, נכון. אחת אחורה ביחס למיקום הטבעי, בדרך כלל הפקדה בכל חודש מתחילה בזמן אחת, תחילת כל חודש היא תתחיל דווקא בזמן אפס. יופי. ההפקדה בזמן אפס ובכל תחילת חודש עוקב היא 1,409 שקלים. זה הסכום. גם בתחילת החודש השני, תום חודש ראשון, נפקיד את אותו הסכום. וגם בזמן שתיים וכן הלאה וכן הלאה. הבעיה הגדולה היא שאני לא באמת יודע כמה הפקדות אני צריך לבצע על מנת לאפשר את העמידה בערך העתידי הנדרש.
אני לא יודע עד מתי אני מגיע. וכאן לא נגמר הסיוט, כי אמרו לי שגם אחרי שאני מבצע את ההפקדה האחרונה, בזמן עתידי, לא ידוע כרגע מבחינתי, אני עדיין לא יכול למשוך את הכסף. עליי להמתין עוד חודשיים ביחס לנקודת הזמן הלא ידועה הזו. אם זה זמן X, זה זמן X פלוס 1, וזה זמן X פלוס 2, שבו ורק בו אוכל למשוך את הכסף, ערך עתידי של 50,000. אז הנה ציר הזמן המאתגר שלנו. ובואו נחשוב על איך אנחנו מאתרים קודם כל את הפרמטרים של הסדרה. אחרי זה נחשוב. קודם כל נתחיל בהצגת התזרימים, ואת זה כבר עשינו למרבה השמחה. ורגע לאחר מכן ננסה לאתר את הפרמטרים האחרים שנדבו לנו. למשל, האם אני יודע מה הריבית וכן הלאה. אז לגבי הסדרה הזו, אני יודע שסכום התשלום התקופתי, טוב זה די פשוט, הוא 1,409 שקלים. ההפקדות, כך נתון, מבוצעות מדי חודש. ולכן זה שהריבית היא חודשית ונתונה בשיעור 1% זה מצוין לנו. מה שקצת פחות מצוין זה שאנחנו לא יודעים כמה הפקדות יש. אבל אנחנו ננסה לעבוד עם מה שאפשר. ואני יודע שגם כשאני יודע את הערכים המדויקים של הסדרה, אופס, וגם כשלא, בכל מקרה אין ספק שמדובר במקרה הזה בסדרה מסוג סרט. סכום קבוע, ריבית קבועה ותדירות קבועה. ומהסיבה הזו אני הולך על הנוסחה. אני מזכיר לכם שהנוסחה יכולה להיות או מתמטית או להשתמש בערך מתוך לוח 2. ועוד אני מזכיר לכם שבסיטואציות שבהן צריך לחלץ מספר תשלומים או ריבית, בדרך כלל נלך על הלוח כי זה יותר פשוט. אז הנוסחה שמתבססת על הלוח בחישוב ערך עתידי היא payment כפול FVFA מלוח 2 של R פסיק M. בהצבה אני מקבל במקרה הזה. פיימנט הוא 1,409 שקלים, פה אין שאלה. ה-FVFA אמור להתאים לריבית של 1% ולכמה תזרימים? כמה תזרימים בסדרה? כמה תזרימים יש בסדרה? אנחנו סימנו את כל הפרמטרים על הציר מסיבה מסוימת. M. אני לא יודע כמה תזרימים יש. והדבר הגדול הבא, זה לומר את הדבר הבא. M תזרימים, שזה באמת N פלוס 1, החשיבה שלך נכונה, אבל M תזרימים, שזה מה שיש פה ואני לא יודע כמה, מובילים אותי לנקודת הזמן של ההפקדה האחרונה. ההפקדה האחרונה היא פה, בזמן N, או בצורה יותר מפורשת, חודשיים לפני נקודת הזמן שאני צריך. חישוב ערך עתידי של סדרה שמוביל אותי לפיכך למועד ההפקדה האחרונה לא לוקח אותי לאן שאני צריך. עליי לדחוף את התוצאה קדימה. כמה תקופות קדימה? 2, תודה רבה. ואת זה עושים על ידי מכפלה באחת ועוד הריבית התקופתית בחזקת מספר התקופות. מפה והלאה אפשר כבר לסדר את הביטוי ולחלץ את ה-FVFA הנדרש לטבלה.
כל הסכום הזה הרי צריך להיות שווה ל-50,000 כמובן, שהוא הערך העתידי הכולל שיצבר. ובעברת אגפים כלילה נקבל ש-FVFA של 1% פסיק M, אני מזכיר לכולם שכדי להיפטר מהמכפלות המעצבנות האלה, עלינו לחלק בהן את שני האגפים. ולכן נחלק את 50,000 השקלים בכל הגורמים שברצוננו לבטל מהאגף הנגדי. 50,000 חלקי, אני רוצה לבטל את המכפלה הזו, אני מחלק בכך. ואני רוצה לבטל גם את המכפלה הזו, אני אחלק גם בה את האגף הנגדי. בואו נראה כמה אנחנו נקבל פה. 50,000 בעצם, חלקי 1,409, והתוצאה הזו, חלקי 1.01 בריבוע, קיבלנו 34.787. עם הביטוי היפה הזה אנחנו הולכים לא למקולת, אלא ללוח 2. ובלוח 2 נחפש באיזה או מהו מספר ההפקדות שבריבית של 1% ייתן לנו 34,787 במקרה הזה. בואו נחפש. אז לרגע אולי נסיר את ההצללות. הריבית היא 1%, אני מסמן את העמודה הזו, אני יודע שאני חייב להימצא עליה. ועכשיו אני מחפש את הערך 34.78 או משהו מאוד קרוב. אני מקבל שהוא מתקיים עבור 30 הפקדות. זה ה-M שמייצר לי את הערך הנדרש של ה-FVFA. נעשה כאן הסתרה קטנה. הסתרה קצת יותר גדולה. בדיוק כך. ונעתיק את זה עבורכם, שתוכלו לראות בעצמכם את החילוץ גם לאחר מכן. בסדר? נרשום. מסקנה. מספר התשלומים הנדרש לעמידה בתנאי החיסכון, כלומר צבירה של 50,000 שקלים לפי התנאים וכן הלאה, הוא 30. בסדר? הערך של M שחילצנו מתוך הביטוי, כשידוע שהריבית 1%. הולכים על מה שידוע ומצליבים איפה שמוצאים את הערך. שאלה 5, דווקא קצת יותר נחמדה לפני שאלה 6 היא יותר מתוחכמת, אז נחמד. השקט שלפני הסערה. זרובבל מעוניין לרכוש רכב חדש. בעוד 6 שנים. לשם כך, בכוונתו להפקיד היום סכום של 50,000 שקלים, ובנוסף, בתום כל שנה, 5,000. כך, 6 שנים. הריבית השנתית היא קבועה ושיעורה 3%, ושואלים אותי, מהו הסכום שיעמוד לרשותו של זרובבל בתום 6 השנים? נשים לב שזה פשוט יחסית, כי הפעם די ברור לי שאני רוצה לחשב פה ערך עתידי, כשאני יודע את כל הפרמטרים. לא באמת צריך פה טבלה או חילוצים מתוחכמים, אני רוצה לקחת את הסדרה שיש כאן ואת הסכום הנוסף ולהביא את שניהם לעתיד. החידוש בשאלה הזאת אמון בעובדה שבמקרה הפרטי הזה, פרט לסדרה של התשלומים בתום כל אחת מהשנים, 1 עד 6, סכום של 5,000, ישנה הפקדה בודדת היום בהווה של 50,000. גם וגם.
המטרה היא לבטא את הערך העתידי המתקבל במצטבר כתוצאה מכל הסכומים גם יחד ובהינתן הריבית הידועה. נשים לב שבמקרה הזה, למרבה השמחה, העיתוי של ההפקדה האחרונה בעוד 6 שנים בסדרה הוא בדיוק המועד שלגביו צריך לבטא את החישוב, תום 6 השנים. אנחנו נתחיל, וזה עניין של טעם ולא חובה חקוקה, אנחנו נתחיל בלחשב או להתייחס יותר נכון כרגע לסדרה עצמה. סדרת ההפקדות היא סדרה שהפרמטרים שלה ברורים לי למדי. מדובר בסדרה שאיבר התשלום התקופתי בה הוא 5,000, שהריבית לפרק הזמן בין תשלומיה היא 3% שנתית, הפקדות שנתיות. וכמובן אנחנו יודעים כמה הפקדות יש, בסך הכל 6. זה נכון שיש גם סכום יחיד, בזמן אפס, שאיננו חלק מהסדרה. אבל אני מעדיף להתייחס אליו אחר כך ופשוט להוסיף את התוצאה שלו לערך הסדרה. ובמובן הזה, אנו בעצם טוענים את הטענה הפשוטה הבאה. הערך העתידי של סדרת התשלומים למועד התזרים האחרון בה, תום השנה השש, הוא בעצם 5,000 כפול הנוסחה המתמטית המתאימה לערך עתידי של סדרה, כי זו סדרת סרט, סכום ריבית ותדירות קבועים. המתאימה ל3% ריבית נתונים ול6 תשלומים. יכולתי לרשום גם את הנוסחה המתמטית, אבל אף פעם זו לא בעיה לרשום את זה גם כך, בכתיב קצת יותר מקוצר. הביטוי הזה כולו, שתכף נמצא את הסכום שלו, מוביל את הערך של כל הסדרה לאיזו נקודת זמן? 6. לנקודת הזמן של ההפקדה האחרונה שהיא זהה לנקודת היעד במקרה הזה. אז בעצם הביטוי הזה כולו, אחרי הצבה מתמטית, מספק אותי. אבל עליי להוסיף לו את הערך העתידי של ההפקדה הבודדת בזמן אפס. ערך עתידי של הפקדה בודדת מחשבים על בסיס הנוסחאות הפשוטות יחסית שהראינו בחלק הראשון של התרגול, או בצורה יותר פשוטה, כופלים באחת ועוד הריבית. אם יש כמה תקופות לדחיפה קדימה של סכום יחיד, אז מעלים בחזקה מתאימה. במקרה שלנו 50,000, סכום יחיד כפול אחת ועוד הריבית, 1.3% בחזקה מתאימה 6 שנות ריבית לדחיפת התזרים הבודד הזה. בסך הכל בהצבה נחפש בלוח את ערך פפפה של 3% 6. 3% 6.468 ועוד כאמור 50,000 כפול 1.03 בחזקת 6. זה הכל, ואפשר להראות לזה לרגע תוצאה. 50 כפול 6.468 ועוד, סליחה, 5 כפול 6.468 פלוס 50 כפול 1.03 בחזקת 6. הטוטל יצא לי 92,043. או במילים, הסכום שיעמוד לרשותו של זרובבל בתום 6 השנים הוא 92,000
0.43 שקלים. מצוין. כן. ה-50,000 הללו הם בגדר סכום יחיד. סכום יחיד מחשבים לו ערך עתידי באמצעות נוסחה של סכום יחיד שהיא דורשת מכפלה באחד ועוד R. בעצם, הספקנו הרבה, נוסחה הזו. התייחסנו ל-50,000 כאל סוג של סכום יחיד. נכון. נכון, כי יש כאן סכום יחיד וסדרה. אז בהחלט ניתן, גם כשיש כמה סדרות, גם כשיש סכום יחיד וסדרה וכן הלאה, תמיד ניתן להתייחס לכל מרכיב חישובי בנפרד ולסכום. עשיתי את זה טיפה מהר, סכמתי את התוצאה מיד. אם אתן אוהבות להשתמש בכל נוסחה בנפרד, ואז לסכום את התוצאות, זה גם כמובן בסדר גמור. והנה ככן, הרגע שכולנו חיכינו לו, שאלה 6, היא נחשבת כטיפ-טיפונת יותר מורכבת, בגלל שהיא משלבת טיפ-טיפה יותר אלמנטים, אנחנו לא נתרגש ממנה, כי הרעיון הוא בעצם, שוב, להציג את התזרימים, לראות מתי הם מתרחשים, איזה סוג, איזה התאמות, ולהמשיך קדימה. אז תחילה, נבנה לנו כרגיל ציר זמן, עוד אפילו לפני שקראנו את השאלה, כי ברגע שהיא מורכבת, לפעמים קריאת השאלה מבלבלת אותי ולא עוזרת לי. כשאני מציג ציר זמן על ההתחלה בשאלה מורכבת, אז אני קורא נתון ומסמן, קורא נתון ומסמן, וזה קצת מקל על העיכול. אז הנה נתוני השאלה. קטין מעט. בבקשה. הנכם מעוניינים לרכוש מחשב חדש בעוד 3 שנים. זה בסדר. לשם כך, הנכם מתכוונים או מתכוונות להפקיד סכום של 100 שקלים בתוכנית חיסכון בכל סוף חודש בשנתיים הראשונות. בכל סוף חודש בשנתיים הראשונות זה בעצם אומר שבתום כל אחד מהחודשים, 1 עד 24, אנחנו נפקיד את הסכום הזה. אוקיי. סימנתי זאת בקצרה על הציר, 1 עד 24. לאחר מכן, תפקידו 300 שקלים בתום כל חודש במשך 3 חודשים. שימו לב, לא אמרו לי מתי לאחר מכן, אבל כברירת מחדל המשמעות היא בחודש הבא. זאת אומרת, אם ב-1 עד 24 כולל הפקדתי 100, החל מ-25 בעצם, לאחר מכן, בתום כל חודש עוקב, נפקיד 200. וזאת במשך 6 חודשים. 6 חודשים, חבר'ה, מייצגים לי את התקופה של 25 עד 30, לא עד 31. כדי להבין את זה, צריך לזכור שתמיד מספר ההפקדות בסדרה הוא לפי ההפרש בין הזמנים ועוד אחת. למשל, מ-1 עד 24, כולם שמים לב שיש 24 תשלומים, שנתיים. אבל משום מה, ניסיוני מראה שכשאני מציג לסטודנטים תזרימים מ-25 עד 30, הם טוענים שמדובר ב-5 תזרימים. זה לא המצב. אם מ-1 עד 24, שההפרש ביניהם 23, יש 24 תשלומים, הפרש ועוד אחת, גם מ-25 עד 30 אין 5 תשלומים אלא 6. ההפרש הוא 5 ועוד אחת. כמובן שניתן גם לספור עם הידיים, 25, 26, 27, 28, 29 ו-30, אבל זה רק לצורך אמונה, ובסדרות ארוכות יותר זה פחות נעים. אז 24 תזרימים בסדרה הראשונה ו6 תזרימים בסדרה השנייה, 6 חודשים. לאחר מכן, תפקידו 300 שקלים בתום כל חודש במשך 3 חודשים. זה מעניין. לאחר מכן, אבל לא אמרו לי מתי לאחר מכן, אז מה להניח? 31, יפה. וזה 3 חודשים, אז בשונה מהאינטואיציה, זה לא 31 עד 34, זה 31 עד 33. 31, 32, 33. והסכום הוא 300.
לאחר ההפקדה האחרונה של ה-300, שהוא בזמן 33, ההפקדות תיפסקנה. אבל צבירת הריבית תימשך עד מועד הפיראון, שהוא בתום 3 שנים ממועד פתיחת התוכנית. תום 3 שנים בחודשים זה בעצם זמן 36. כאן יש לי בעצם פדיון. אני רוצה לדעת מהו הסכום שיעמוד לרשותי במועד הפדיון הזה, מהו הערך העתידי לזמן 36 של כל ההפקדות כולן. נציג את הפרמטרים של כל אחת מההסדרות הללו בנפרד ונטפל בהן. הדבר החשוב והדי טבעי הוא שסכומי הפיימנט ידועים וזה מאוד משמח. רשמתי אותם גם למעלה ואני ארשום את זה בצורה מפורשת. וזה מרכיב ראשון של סדרה, כאן יש 3 סדרות שונות, 3 פיימנטים שונים. מספר התשלומים בכל סדרה צריך גם הוא להיות ידוע, M, ואנחנו יודעים שהוא 24 בסדרה הראשונה, 6 בסדרה השנייה ו3 בסדרה השלישית והאחרונה. כעת יש טריק. יש טריק משום שאנחנו רוצים לדעת גם מה הריבית. והבעיה היא שבשונה מהשאלות הקודמות, שבישרו לנו במפורש מהי הריבית, הרי שכאן אמרו לי מה הריבית, אבל היא נקובה. לראשונה אנו נתקלים בנתוני ריבית נקובה, ואנחנו יודעים שהיא לא מספיק טובה, צריך אפקטיבית. ושנית, תקופת הריבית בכלל לא מתאימה לנו, כי היא לשנה. והפקדות חודשיות. אנו רוצים ריבית אפקטיבית לפרק הזמן בין תשלומים. לצורך החישובים הסדרתיים נדרשת ריבית אפקטיבית לפרק הזמן בין תשלומים. חודש. כאן ידועה ריבית נקובה לשנה. היא לא במונחים נכונים מבחינה אפקטיבית, היא לא במונחים נכונים מבחינת משך זמן. זה בנפשנו לבצע את ההמרה. הנוסחה שמתאימה עקרונית להמרת ריבית נקובה לאפקטיבית, בעצם שילוב של התרגיל הקודם, בקטנה יש כאן, במצב שבו יש לי, אין מצב של ריבית מראש יותר נכון, היא נוסחה יחסית מוכרת, אני מקווה. מנקובה לאפקטיבית, אם זה לא במצב של ריבית מראש, נוסחה הכללית היא אומרת, חשבת הריבית האפקטיבית על בסיס. אחת ועוד. הריבית הנקובה, חלקי מספר תקופות החישוב שלה, בחזקה המתאימה, פחות 1. אני לא ארשום שוב את המקרא, מקרא מלא על הנוסחה הזו ותרגול מאוד מפורט שלה, יש לכם בתרגול מספר 1 ובקובץ שלו. אבל אני כן ארענן בעל פה ובהדרגה. ראשית אנו אומרים, כדי להמיר ריבית נקובה לאפקטיבית, אני רוצה לקחת את הריבית הנקובה ולחלק אותה במספר תקופות החישוב שלה. למשל, אם ידועה לי ריבית נקובה שנתית, מחושבת כל חצי שנה, אחלק ב2. ריבית נקובה שנתית, מחושבת מדי רבעון, אחלק אותה ב4. במקרה שלנו, יש לנו ריבית נקובה שנתית של 24%, אבל כשאני רוצה לדעת במה לחלק אותה, אני קצת בהלם. כי לא כתוב לי כל כמה זמן הריבית מחושבת. אם היו אומרים לי שהיא מחושבת כל חצי שנה, הייתי מחלק ב2. כל חודשיים הייתי מחלק ב6, הייתי יודע מה לעשות. כאן לא אמרו לי כמה פעמים או מהי תדירות חישוב הריבית. חבר'ה, כברירת מחדל, הנחה, אנחנו נרשום אותה גם עוד מעט. בהיעדר נתונים סותרים, הריבית מחושבת בכל תקופת תזרים, בכל תקופת תשלום.
ולכן אם לא אמרו אחרת, אבל מדובר על סדרת הפקדות חודשיות, הרי שהריבית תחושב מדי חודש. ואם זה המצב, אם הריבית מחושבת מדי חודש, והיא נתונה במונחים שנתיים, אני מחלק אותה ב... כמה? אם הריבית היא לשנה, ואני מבטא אותה במונחים של חודשים, אני מחלק אותה בכמה? 12. המונה הוא שנה, המכנה מעביר אותי לחודש. אם המונה היה לשלוש שנים נקובה, את צודקת והייתי מחלק ב-36. השאלה מהו מעריך החזקה, וכאן שוב תיזהרו. כי רבים אומרים לי 36 ואין טעות איומה מזו. שימו לב מה אנחנו רוצים לחשב. אני אחזור על המשפט. לצורך החישובים הסדרתיים נדרשת ריבית אפקטיבית לפרק הזמן בין תשלומים חודש. זה נכון שהעסקה כולה היא ל-36 חודשים, אבל לצורך חישוב הסדרה אני צריך ריבית חודשית. אם הביטוי הזה הוא ריבית לחודש, ומה שאני צריך לצורך הסדרה זו ריבית לפרק הזמן בין איבריה, חודש, אז מעריך החזקה יהיה 1. חבר'ה, תשימו לב תמיד למה אתם צריכים. אל תתבוננו על תקופת העסקה כאילו היא חזות הכל והיא זו שמכריעה לגבי כל חישוביכם. זה נכון שהעסקה היא ל-36 חודשים, אבל אני רוצה את הריבית האפקטיבית לסדרה חודשית, ריבית אפקטיבית לחודש, וזה מה שאני עושה. אגב, חדי העין יכולים לומר, שייקה, אם כך, במקרה הזה, פשוט יכולת לחלק 24% ב-12, והם היו צודקים. כי כשהריבית היא לשנה, ותדירות החישוב שלה היא 12, אני רוצה רק מרכיב בסיסי אחד של חודש, החזקה תמיד תהיה אחת ותמיד ניתן רק לחלק. אבל ההבחנה המהירה הזו בדרך כלל גורמת בהרבה מקרים לחבר'ה עדיין להתבלבל כשהם חוזרים לנושא הריבית האפקטיבית. לכן אני ממליץ, לפחות עד שהנושא בוער בעצמותיכם, כן ללכת על הנוסחה המלאה הזו, להבין היטב מה אתם עושים, להבין היטב איזה מעריך לוקחים ולמה. כאן לקחתי מעריך אחת, כי אני רוצה להישאר במונחים של ריבית לחודש אחד. אז נרשום רק את הנחותינו. שימו לב 2. הצורך שלנו בחישוב ריבית אפקטיבית על בסיס נקובה דורש ידיעת מספר תקופות חישוב הריבית. כאן הריבית הנקובה לשנה, אך לא נתון מפורשות. כמה פעמים בשנה היא מחושבת? לכן נעזר בברירת המחדל של קורסנו הגורסת כי תדירות חישוב הריבית זהה לתדירות התזרים, כאן חודשי, אלא אם נאמר אחרת. נוסיף עוד הערה, שימו לב 3. מעריך החזקה בביטוי הריבית האפקטיבית הוא 1. ובשום אופן לא 36. זאת משום שלצורך חישובי הסדרה אנו מעוניינים בריבית חודשית, ריבית לפרק הזמן בין תשלומים, ולא בריבית תלת שנתית. כל הסיפור הארוך הזה היה חיוני עבורנו כדי לא לטעות בריבית, וכמובן שבפעם הראשונה זה מאוד ארוך ובפעם השנייה מזהים את זה מהר יותר. כך או אחרת, הריבית שבה השתמש לצורך הסדרות הללו כולן היא R שווה 2%, ולמזלנו הריבית הזו לא משתנה על בסיס חודשי גם בתקופות העוקבות. אני אעתיק את הטבלה הזו שיהיה לי נוח יותר, וגם לכם, שלא נשגע את עיניכם. עכשיו המטרה היא לחשב את הערך העתידי. והפעם אנחנו מחשבים ערך עתידי של 3 סדרות שונות. לא רק זה שהסדרות שונות,
הן גם מסתיימות בנקודות זמן שונות, ולכן תידרש בגינן התאמה שונה. אבל אני קצת מקדים את המאוחר. ניקח לרגע את הביטוי. עושה לי קצת צרות. אוקיי. הביטוי הוא כזה. הפעם אני אפצל בין הסדרות כדי לא לאתגר לכם את העיניים יותר מדי. הסדרה הראשונה תהיה מבחינתי סדרה א', מזמן 1 עד 24. את הסדרה הזו אני רוצה לבטא במונחי זמן 36, חשוב לשים לב. זהו הערך העתידי שאליו אני רוצה להגיע, זוהי נקודת הזמן, היעד. הסדרה של 1 עד 24 דורשת ממני חישוב של payment כפול FAVFA FVFA בכינוי חיבה R שהוא 2% מספר תשלומים שהוא 24. אפשר גם בנוסחה המתמטית, אני רשמתי את זה בכתיב מקוצר. זוהי הנוסחה שמתאימה לסדרה הראשונה. אבל האם הנוסחה הזו הובילה אותי לזמן 36? לא ולא. אני חישבתי ערך עתידי לסדרה שאיברה האחרון בזמן 24, אני רוצה לדחוף את כל הדבר הזה קדימה עכשיו, 12 תקופות נוספות, 12 חודשים נוספים, מ-24 עד 36. מנקודת הזמן של ההפקדה האחרונה בסדרה הראשונה ועד נקודת היעד. לדחוף את הערך הזה עוד קדימה זה על ידי מכפלה באחד ועוד הריבית. בחזקת מספר תקופות הדחיפה, מה המעריך? 12, כי אני רוצה להתקדם מ-24 ל-36, עוד 12 תקופות סבירת ריבית, כפול 1 ועוד 2% בחזקת 12. זה הערך העתידי של הסדרה הראשונה לזמן 36. כעת מטפלים בסדרה השנייה. ממש באותו האופן, payment כפול FAVFA של מה? 2.6%. אם אתם עובדות בצורה הזו, כבר הפרמטרים של הסדרה מופיעים לכם ואין כאן הרבה עבודה. העבודה היא רק בשלב ההתאמה. עצור, לאן הגעת? הסדרה השנייה מסתיימת באיזה זמן? 36. הסדרה השנייה. באיזה זמן? 30. אבל אני באמת רוצה להביא אותה לזמן 36, כלומר אני רוצה לדחוף אותה מ-30 ל-36, כמה תקופות קדימה? 6. כפול 1 ועוד 2% בחזקת 6. האחרון אחרון חביב, זו הסדרה הקצרצרה מ-31 עד 33. גם כאן יהיה לי payment, תכף אני אחליף את כל הפיימנטים במספרים, כפול FAVFA של מה? 2% או הריבית, מספר התשלומים? 3. האם סיימתי עם הסדרה הזו? לא. כי האיבר האחרון של הסדרה השלישית הוא בזמן 33, אני רוצה לדחוף את התוצאה מ-33 ל-36. אחת ועוד? 2%. בחזקת 3. בואו עכשיו נחליף את הפיימנט במספרים האמיתיים. סדרה ראשונה 100, סדרה שנייה 200, סדרה שלישית 300, ובעצם הסיכום של כל הערכים האלו יחד, זה פלוס זה פלוס זה, שיעלה לכם ברמה הכמותית בפתרון באתר, הוא התוצאה של התרגיל. ל-36 כמובן. כל אחד בוצע בגינו התאמה. יפה. כרגע אם כך, אתם מספיק חזקים, בין אם כרגע, בין אם באמצעות חזרה נוספת לפי הצורך, לפתור באופן מלא את כל תרגיל הבית 2. טבלת הקבלות מלאה תלווה אתכם, ואני מקווה שתוכלו להיעזר בה, כדי במידת הצורך לחזור ספציפית לשאלה המתאימה הדורשת הבהרה. חבר'ה, אני מקווה שנהנתם. לימדו את התרגול הזה שוב ושוב במידת הצורך. יש לכם חופשה נעימה כרגע.
לפחות למי שרואה את התרגול המוקלט הזה בסמסטר הקלטתו, ושימרו על קשר. בהצלחה. המדיה.